לבריאות. והעזתי לשאול ביחס לגורלו של דיכטר. ושמח היום שחטפתם לנו אח. ואתם לא מוכנים, נועם ואביבה, מתוך אריכות ימים ובשמחה, אמן, כן יהי רצון. תודה. עוד דקה. האם הוא לבד? האם הוא בחושך? מה הוא אוכל? מה הוא לובש? מה הוא יודע? מה הוא זוכר? איזה עולם הוא בונה לו בראש כדי לא להשתגע? עצמו רגע את העיניים, בואו אפילו תנסו לעשות את זה באמת, ותדמיינו את הילד שלכם, את האח שלכם, את החבר, אתכם, דמיינו אתכם, ותגידו מה הוא עושה שם. עכשיו תפקחו את העיניים ותגידו מה אתם עושים כאן כדי להחזיר אותו הביתה. בהרבה מובנים זה הילד שלכם, זה הילד של כולנו. זה התפקיד שלנו לעשות הכל כדי להציל אותו, כדי להחזיר אותו הביתה. אביבה ונועם שליט, אלוהים יודע איך אתם שורדים כל שנייה בסיוט הזה. זה התפקיד שלנו להחזיר לכם את גלעד. כל יום בשעה 8 מתכנסים כאן בכיכר אנשים שאכפת להם, שמוכנים גם לעבוד כדי להחזיר גלעד שליט הביתה. בואו גם אתם לכאן, למושב פתיחת הכנסת, בואו, לכל האירועים למען השבתו, כדי שהממשלה... Oh,
השני שאני אשיר הקלטתי לפני שנתיים הוא נקרא לו רק פרח קט את המילים שלו כתב יצחק מאיר השיר הוקדש לחטופים שניים מהם שבו אלינו לא באופן שרצינו שהתפללנו ולשלישי אנחנו ממתינים ומחכים לו רק פרח קט האם אתה יכול בכלל לישון בלילה הארוך שלא נגמר מעבר לגבול ואם אתה ישן, האם אתה יכול לחלום חלום שם במרתף החושך הנעול ואם אתה חולם, אתה רואה את עצמך ביעד עדי שאין לו סוף ובו פורחים פרחי שדה צנועים אתה כותף, כותף אותם אחד אחד ולא יכול לגמור לכתוף כי איך תגמור לכתוף לבד, לבד בים לכל מי שאוהב אותך מאוד, מאוד ולא רק דרך כאן אתה הולך למרות הכל עם התקווה והחלום לשלוח פרח קט עד הלום לכל מי שדקה אחת לא החריש ולא נתן והתפלל אל אלוהים ואל אדם חולם אתה רואה את עצמך ביער אגדי שאין לו סוף ובו פורחים פרחי שדה צנועים אתה כותף, כותף אותם אחד אחד ולא יכול לגמור לכתוב
בקהל ולא כאן, כפי שכבר הזכרנו, זה התפקיד שלנו. הם עוברים מספיק. אנחנו צריכים להילחם ולהחזיר את גלעד הביתה. הנה כמה סיבות מדוע אסור לנו אפילו לרגע לשכוח את המאבק למען גלעד שלי. אסור לשכוח את גלעד וצריך להחזיר אותו הביתה, כי חייל ישראלי שנופל בשבי צריך לחזור הביתה חי. זהו, פשוט כך. בלי יותר מדי סיבוכים והגדרות, פשוט לחזור חי. לפני חצי שנה שלחתי את הילד השני שלי לצבא, אני נורא רוצה לה... אנחנו נמצאים עכשיו בנקודת הזמן הקריטית שבה הכל יכול לקרות, כולל הגרוע מכל. פאניקה של לוחם חמאס, ניסיון בריחה של גלעד, פעולה ישראלית בעזה, כל אחד מהאירועים האלה יכול חס וחלילה להביא למותו הטרגי של גלעד, ואז יישאר רק זיכרון מר ומחדל עצום. אסור לשכוח את גלעד ואת המאבק לשחרורו, כי פשוט אסור. זהו, אסור לשכוח את העניין הזה. אלדד הביתה. זה היה סוג של ימי תום, הימים שבהם חשבנו שהם יחזרו בעודם בחיים. שתי המשפחות האלה לא השאירו אבן אחת במקומה בארץ ובעולם, כדי להזכיר לכולם שהילדים שלהן עדיין... כאמור, זה תלוי רק בנו, באמת. אנחנו מתכבדים להזמין לכאן את שלמה גולדווסר, אבא של אודי. אזרחים יקרים, חבל שאלה שאני עומד לדבר אליהם עכשיו, אף אחד לא נמצא פה. ממשלת ישראל והעומדים בראשה, שני היהודים, ציפי לבני, נבחרי העם, חברי הכנסת, רחמנא ליצלן, אני מדבר אליכם היום כאזרח ישראלי, אחד מני רבים. רבים מכירים אותי כשלמה, האבא של החייל החטוף אודי. היום אני פונה אליכם כאזרח, ויותר מכך, כאזרח מתוסכל. מזה שנתיים ושלושה חודשים, יותר נכון 834 ימים, חייל ישראלי שנשלח על ידי כולנו, על ידי העם, להגן עלינו, שבוי בידי חבורה של פרחחים שהעזתים בחרו אותם כדי למשול עליהם. מזה 834 ימים שזכויות האדם היסודיות של החייל גלעד שליט נשללו ממנו ונרמסים שעה שעה, דקה דקה. ואצלנו מדברים על זכויות האדם של העזתים. אני שואל, מה קורה כאן? מזה 834 ימים שבסדרי העדיפויות מזה 834 ימים שבסדרי העדיפויות של נבחרנו וממשלתנו מככבים בעיות כמו כיסאות בממשלה, קצבאות, תגמול עבור קולות, בורסות שמעבר לים, הון ושלטון, והיכן בעיית החייל החטוף, השבוי. מה קורה כאן? האזרח המתוסכל שרואה את קלות הראש שבה דוחקים את פתרון בעיית החייל השבוי למקום רביעי או חמישי בסדרי העדיפויות של ממשלת ישראל ונבחריה, אינו מאמין למראה עיניו. החזרת חייל מהקרב הייתה ותהיה סמל למוטיבציה של הבנים והבנות שאנו שולחים לשמור עלינו, על המדינה, על הקצבאות, על הבורסות שמתמוטטות, על בעלי ההון, וגם על יושבי ומחזיקי הכיסאות. אני קורא לממשלת ישראל ולנבחריה, אל תשימו את העזתים לפני גלעד. גלעד זכאי לזכויות אדם, ביקורי צלב אדום, קשר עם העולם החיצון, בדיוק כמו שהעזתים שבחרו בחמאס זכאים להם, ובדיוק כמו שהאסירים שלהם מקבלים אצלנו.
ממשלת ישראל, אין בעיה שאין לה פתרון. והעם שבחר בכם קורא לכם מפה, תחזירו את גלעד. ידעתם לעשות זאת בעבר, עשו זאת היום, אתמול. תודה רבה. תודה רבה, אנחנו מצטרפים לכל מילה שם. בואו נעשה את זה אולי מהיום. דניאל סלומון. שוב באמת להודות לכל אחד ואחת משמונת אלפים האנשים שהגיעו לכאן הערב, שמונת אלפים האנשים המאושרים שהגיעו לכאן הערב, המאה אלף שנשארו בבית לראות את האח הגדול או את מפרץ האהבה, הם אנשים הרבה פחות מאושרים מכם, תאמינו לי. תודה רבה לכם שבאתם הנה.
ומעכשיו כולנו מחויבים לעשות לפחות דבר אחד ביום למען השבת גלעד הביתה, למען המאבק, להגיע לכיכר, לצלצל למשרד ראש הממשלה, לשלוח מיילים, לעשות הפגנות, כל מה שאתם רק יכולים כדי להראות להם שאנחנו לא יושבים בשקט, כדי לנדנד כל הזמן עד שמישהו שם ילך עד הסוף ויחזיר את גלעד הביתה. אמרנו לכם בתחילת הערב הזה שנועם שליט הגיע לכאן, גם אביבה שליט, אני מצטערת שלא הזכרתי קודם לכן, נמצאת כאן איתנו. ובתחילת הערב הזה הם ביקשו בנימוס שכל כך מאפיין את המשפחה הזאת, לא לדבר, להקשיב הפעם, להיות עם הקהל, לשמוע. אבל כל מה שהם שמעו פה וכל מה שהם ראו שם כל כך ריגש אותם, שנועם שליט כן ידבר כאן עכשיו, ואנחנו באמת גאים ושמחים ומחבקים אותו. נועם שליט, תראו לו כמה אנחנו איתו איתם. אני לא התכוונתי לדבר ואני לא אנעם היום פה נאומי, ואני פשוט רוצה להודות בשמו של גלעד ובשם המשפחה לכל הפעילים ולכל הציבור הנפלא הזה שהגיע לפה הערב לכיכר. התמיכה הרחבה והחמה הזאת שאנחנו מקבלים, שהולכת ומתחזקת ככל שנוקפים הימים והחודשים שגלעד לא חוזר הביתה, מחזקת אותנו ומעודד אותנו להמשיך במאבק העיקש הזה, הסיזיפי הזה, האינסופי להחזרתו של גלעד. אני רוצה בהזדמנות הזאת להודות קודם כל בראש ובראשונה לחברים מהכיכר שמגיעים לכאן ערב ערב מזה מספר חודשים ויזמו את הערב המרגש הזה, הערב הנפלא הזה פה היום. אני חושב שמגיע להם יישר כוח. אני רוצה להודות לכל מי שתרם לערב הזה, לתנועות הנוער, לסטודנטים, לאומנים הנפלאים שהגיעו לפה ושרו. פשוט אין לי מילים על מנת להביע את התודה שלנו. ואני מקווה שהתנועה הזאת של האזרחים שהולכת ומתחזקת תמשיך איתנו לאורך כל הדרך עד שגלעד יחזור ונראה אותו איתנו ונוכל לחגוג איתו את החגים הבאים גם כאן בכיכר רבין. תודה רבה, גמר חתימה טובה לכולם ושנה טובה. תודה רבה נועם. אז בשם משפחת שליט, כן? לארגני האירוע וכל מי שאכפת לו, אנחנו רוצים להודות שוב לכם שיצאתם מהבית ובאתם הנה הערב. תודה לתנועת מחכים לגלעד שיושב פה בכיכר כל ערב. תקפצו, תגידו שלום, זה אנשים מקסימים. כל ערב בשמונה, חוץ מיום שישי, תהיו כאן. שגם הוא מתגייס למאבק הזה. נתבקשנו לספר לכם שב-19 באוקטובר התקיים אירוע גדול, אנחנו מקווים ששמו, הולכים להביא את גלעד, עצרת בחרם שלום. במקום היו גם שירותי הסעות למקום החטיפה, והאירוע הזה מאושר ומאובטח על ידי צהל. תנסו להגיע גם לשם. אנחנו שולחים מכאן חיבוק גדול וחד משמעי לגלעד שליט, ואומרים בכל רם ובאופן הברור ביותר, אנחנו, כל מי שנמצא פה בכיכר הערב, נעשה הכל כדי להביא אותך הביתה. זאת התחייבות מהערב. האירוע תזרח ומחכים בכיכר, תודה. ביי לכם.